Selamat malam, Syif. הכל טוב, וואו, שם זה חלק. זה מדרגה, מדרגה, כן. פשוט זה מחליק, אחי. עכשיו אני. זה הבעיה. אז תצטרך להיזהר. מהחיה מפבט לו. אתה בתוך הסלע, קח עוד קצת. תודה רבה רמי. אתה רואה איזה טוב אני בלעלות פיבוטים וזה? זה הכל, אני אלמד אותך אחרי זה.
אותה הגברת בשינוי אדרת. אה? כן. חשבתי אני אהיה מיוחד. גם אתה? לא לעצור, זה מילה מאוד גסה אצלי. Thank you.
הרגל שלי התפרקה. וואי וואי, הוא החליק אחי, הוא בא ככה, אופנוע התרומם לו ונחת ככה. גז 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 גז. אותה נקודה. שומע? רמי! Я вообще не шел. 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 Я вообще не шел.
חלק, חלק היום! בואי, אני בא זו בא! תקשיב עמי, תנסה עמי מוקר רגע! תנסה לשים את הפרדה פייסטית בזמון, שם! עמי! תגיד! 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 לא זוכר, תגיד לשוח, שאני איזה סוכנן שלך, נכון? תשחרר גז, כאילו לא עלתה, אתה יודע? תן טורים גבוהים ותשחרר יחסית במכה כדי שהוא יהיה לו תנופה. אתה צריך לעלות לשם. שנייה, שנייה. סליחה. יש פה את ה... עלית על זה. עכשיו תסתכל! פה, אתה רואה, אתה צריך כמה שפחות על סלע, ככה. זירות, זירות, זירות. מכת גז, תעלה את זה, כן. מכת גז. גז, גז, גז. תן גז רק שתעלה את זה. עוד קצת, זהו. אתה בסדר? חתיכת עלייה זה. אסף, אתה צדקת. אני אפילו ניסיתי לעלות אותה. רק בדקתי מה הגובה אחי ומה זה, שמה זה לא נורמלי פה. אולי בקיץ, אולי. גם אז לא נראה לי. וואו. וואו. איזה שפגאט. אני אפילו יודע אם החלקתי. וואו, איזה חלק זה. אני אפילו לא יכול לעמוד פה. וואו. הולכים את יוגב לבית החולים. או... או את הכתף. טוב, חוזר לרמי. גם מלא אקשן היום הזה. לבד זה אפל כזה.
אז אני פה לבד בודד, כולם נטשו אותי, אני לא יודע איפה אני, אין לי קלטה בטלפון. אם משהו קורה ותמצאו את זה, אז תדעו שאני לא בסדר כנראה. לא יודע מה לעשות, רמי הלך וגם יוגב, הם עלו שם. אני לא יכול לעלות שם, זה קשה. מי שמוצא, אהבתי אתכם. וזהו כעיקרון. וזהו. אז אם אתם מוצאים משהו, רק תגידו לי. בעצם איך תגידו לי, אני לא פה, אבל... לא הכנתי את עצמי לנאום הזה של הפעם האחרונה הזה. וזהו. תודה רבה חברים, שבת שלום, ופרק אחרון בעונה, תודה רבה. להתראות, ביי.